שמי דוקטור מוניקה אלמן, אני מומחית ברפואת אור. יש לי מרפאות אסתטיקה אשר משלבות בין רפואת אור מקצועית וטיפולים בטכנולוגיות מתקדמות. ואחד הבעיות ברפואת אור, לא רק אסתטית, אבל בעיקר ברפואת אור אסתטית, היא צלקות של אקנה. צלקות של אקנה ניתן לעדן, לא להעלים, אבל ניתן לעדן בטכנולוגיות מתקדמות של לייזר וגלי רדיו, שהן דרך אגב טכנולוגיות ישראליות פורצות דרך. אנחנו יכולים לעזור לשיפור צלקת, לא להיעלמות צלקת, אבל ליצור תהליך שבו אנחנו יכולים לקבל אור יותר חלק, יותר יפה, יותר צעיר, פחות מוכתם. לכן חשוב לעשות את זה במרפאת אור מקצועית, אשר יכולה לעשות זיהוי נכון של הבעיה ולהחליט מהו הטיפול הנכון לצלקת המתאימה. אני אשמח לראות אתכם במרפאות שלי, במרפאות דוקטור אלמן.